איתנו רות ואביגיל, שמות בדויים של שתי מתלוננות. האחת, רות התלוננה נגד פרופסור מנחם אלקלעי, ואביגיל התלוננה נגד דוקטור גיא רופא. גבירותיי, שלום ותודה שאתם איתנו. שלום. אנחנו מדברים על התופעה הזו של גינקולוגים שנחשפו במהלך השנה האחרונה. אביגיל, מה עברתן? מה עברת בשנה הזאת? קשה, לא פשוט בכלל, אפילו יש לומר מסכת עינויים. כל התהליך הזה של הגשת תלונה הוא לא פשוט נפשית, והגשת התלונה עצמה במשטרה, בפרקליטות, כל התהליך. עוד חקירה, עוד השלמת חקירה, עוד עדות, עוד פעם. אני חושבת הייתי מעל 6 פעמים במשטרה. שאלות פדרניות, באמת. שאין עליהם תשובה. זאת אומרת, שאלות שאפילו לא ניתן להעלות על הדעת שהן נשאלות בכלל. כן. זה לא פשוט לחוות את כל הסיטואציה מחדש שוב ושוב. ותגידי, את מרגישה שמשהו השתנה? כלומר, השיח, העניין, ההתעסקות? תראה, אני מרגישה שיש לי את ההסבר. כשאני מגיעה ונשאלת אותי שאלות, כן אומרים לי שזה שאלות שהן לא אישיות, שאלות שמגיעות ממקום אחר, שאין ברירה אלא לשאול אותן, כי כל דבר אחר הוא עבירה אחרת ורוצים לדייק, אף על פי שזה לא נעים. אז אולי זה מקל, אבל כל פעם להגיע מחדש, כל פעם שנזכרים בעוד משהו, בעוד איזה דיוק, זה מחדיר לגמרי אחורה וממש מקשה להתקדם בחיים. כן. רות, איך אצלך? היי. תשמע, אם אתה רוצה אותה שאלה, קודם כל אין לי בעיה, שישלו במשטרה מה שהם רוצים. אין לי בעיה לדבר במשטרה, אין לי שום בעיה. אני חושבת שמה שחשוב זה שאנשים יבואו ומתלוננו, ושימוצא הדין עם בן אדם שעושה דבר כזה. זה מה שחשוב. הבעיה שלי דווקא זה עם מה שאתה שואל מה קרה בשנה הזאת. ברשותי אני אגיד לך, ברשותך, שזה לא שנה, זה שנתיים. אני הגשתי תלונה במשטרה לפני שנתיים. ומה שמטריד אותי באמת, וגם מבחינתי גם השנה, איזה קצב. בן אדם שנתיים המשיך לעבוד. לשמחתי רק באחרונה, אני לא בחודשים האחרונים, הוא שעה מלעבוד במקצוע. אתה מבין שבשנתיים מאז שאני התלוננתי, הבן אדם הזה, הפרצוף הזה שרואים אותו פה, הוא המשיך לעבוד כרגיל, בקליניקה הפרטית, בבית חולים, והוא פגע בעוד נשים. 22 שנה הבן אדם הזה פוגע בנשים, יודעים על זה במערכת, משרד הבריאות יודע, היו תלונות לאורך השנים. איפה כל השותפים לפשע גם? זה מה שאני אומרת. אז אתה שואל אותי, משתנה משהו? הדבר הכי משתנה, שבזכות כתבת, נינה פוקס, שהחליטה לחשוף את הסיפור הזה, ואנחנו היינו כמה נשים ראשונות, 4 נשים אמיצות שיצאנו בתקשורת, אז פתאום זה העיר קצת, אתה יודע, נהיר את השטיח, גם יצאו והגיעו, היום יש 21 תלונות נגד הבן אדם הזה. תחשוב, 21 תלונות זה כלום, זה כלום, 20, למעלה, אני יודעת אישית על מישהי מלפני 22 שנה שהוא פגע בה. תחשוב כמה שנים הבן אדם הזה ממשיך ככה. אבל את מרגישה, רות, שהיום גינקולוגיה כמקצוע של גברים הוא כבר לא לגיטימי? יש דיבור כזה? אני באמת מתלבטת בעניין. כי אישית אני עזבתי, אני עובדת רק לנשים כרגע, אבל אולי זה בעייתי לגברים לעמוד בפיתוי, אני לא יודעת. אבל מה קשור הגינקולוג דרך אגב? רופא משפחה? שגם לפעמים אישה צריכה להתפשט על ידו. מה? כל רופא. אז תגיד בכלל, נשים לא צריכות ללכת לרופאים גברים? לא, הם צריכים פשוט לשלוט ביצר שלהם ובמחשבות הסוטות שלהם. ואם אתה לא מסוגל לשלוט, אז אל תהיה, לא יודעת, אל תהיה רופא, אל תטפל באנשים. זה בעייתי. כן. תגידו, אפרופו התלונות שלכן, רות ואביגיל, כמה זה חשוב, זאת אומרת, אנחנו תמיד מדברים על זה שצריך לדבר על זה, נכון, אביגיל? צריך להוציא את זה, כדי שעוד נשים תבואנה וידברו, ואכן קרה, צריך להגיד. נכון. מאוד חשוב.
חשוב מאוד, חשוב כמה שיותר בנות לאזור את האומץ הזה, להתלונן, לדבר, לחשוף את זה. זה מה שבסוף מוציא את הצדק ואת האמת לאור. בלי התקיפה הזאת שום דבר לא יכול לקרות. אני רוצה להגיד פה, אתם ככה זימנתם אותנו לכבוד יום האישה, אני חשבתי לעצמי על מה אנחנו מדברים, על קורבנות או מה. ומה שאני רוצה להגיד, וזה הכי חשוב, וזה עונה לשאלה שלך. הנשים שעברו חוויה כזאת בסיטואציה מאוד קשה, ויותר מזה, גם יש לנו מצב שהרבה מאיתנו היינו מאובנות באותה סיטואציה ולא מתפקדות, ואחר כך את יוצאת מזה ואומרת, איך לא צעקתי, איך לא דיברתי, איך לא, איך נתתי לזה לקרות? אז קודם כל שתדעו, זו תגובה נורמלית למצב לא נורמלי. מה שהוא עושה, רופא שמנצל את המצב, ואנחנו באותו רגע מגיעים. אבל אחר כך, יצאתם מזה, כן, אל תהיו קורבנות. זה העניין. קומו, תתקעו, תתלוננו, תדברו בכל מקום. אל תהיו במצב הקורבני, וזה מה שאני רוצה להגיד לכל אנשים. תהיו חזקות, תחזקו את עצמכם. אנחנו חזקות ואנחנו נעמוד נגד אנשים כאלה, ואנחנו לא נוותר להם עד שהם ייכנסו לכלא. אוקיי. טוב, גבירותיי, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה קודם כל על התלונה שלכם ועל זה שנחשפתם ועל זה שאתם ממשיכות לדבר על זה. תודה רבה.